כשאגדל ואהיה בן 20 אצא לראות את עולמנו המקסים, אתיישב בתוך ציפור עם מנוע, אתרומם ואמריא אל החלל גבוה, אעוף פשוט ואתנסה מעל עולם רחוק ויפה, אחלוף מעל נהרות וימים, אל השמיים אתרומם ואפרח. חכה שתגדל, אמרו לך לא פעם, איש אחד קבע ואישה נמוכה, אם לא תאכל לא תגדל אף פעם. ילד טוב משאיר צלחת ריקה, תגדל, תגדל ותהיה גנרל, תהיה אסטרונאוט ותעוף לחלל. אתה לא רצית להיות אפילו חייל, או סתם להיות כמו כולם כשתגדל, אבל אותך אף אחד לא שאל. כשתגדל ותראה איזה ילד, אז תגיד לגוזר, לא צריך שתגדל. הנכד האמצעי לומד בתיכון, ולומד בבית ספר בחטיבת ביניים אצלנו בן 12. עופר עובד בבית חולים הדסה עין כרם, והוא פרופסור באורולוגיה וחוקר סרטן. וחוץ מזה שתדעו לכם, שיש דבר כזה שקוראים לו לנתח רובוט. ועופר הוא האורולוג הראשון בארץ לנתח רובוט. Ok. ¿Y trabajó muchos años de eso? אתם רואים את זה, נכון? פרשתי, ובהזדמנות מסוימת סיפרתי סיפור חיי, וגברת אחת סיפור לנעמי מורנשטיין, סיפור חיי בראשה, ואז יד ושם וענה אליי בבקשה, אם אני מוכנה לפרסם את סיפור חיי בספר רציתי לאות כמו פרפר. כמובן שהסכמתי. למה רצית לאות כמו פרפר? למה שמת את השם הזה? עכשיו, אתם זוכרים שכשהסתדרתי והסתתרתי בארון, כשבאו האורחים למשפחת סקופוני, זוכרים? ואני נורא חשוב, ואני נורא מפחיד. אז חשבתי לעצמי, אני לא יודעת, אני לא באה. אני יוצאתי מהארון, מטיילת לי איפה, בעיירה שלי איפה שאני אוהבת. אני יפה וקטנה, ואני לא יודעת. Vio la carta que de un chico de Perú que están interesados en saber. עם ישראל חי. ואת זה אני מעבירה לכם בנשיקות ותודה למורה שלכם. עם ישראל חי. לנצח נצחים. ואף אחד לא יחבר. כשאגדל ואהיה בן 20 אצא לראות את עולמנו המקסים, אתיישב בתוך ציפור עם מנוע, אתרומם ואמריא אל החלל גבוה, אעוף פשוט ואתנסה מעל עולם רחוק ויפה, אחלוף מעל נהרות וימים, אל השמיים אתרומם ואפרח, עננה אחות לי והרוח אל
השמיים מתרומם ואפרח, עננה אחות לי והרוח